היי חברים, זהו, בן 50. לא רוצה שזה יישמע כמו מילות סיכום, אבל יש איזה כמה תובנות בגיל הזה, והייתי רוצה לחלוק אותם איתכם, אם לא אכפת לכם, לתת לכם איזה כמה אנקדוטות שאני מצאתי חשובות. כל מי שמכיר אותי יודע שהדרך לא הייתה קלה. ממש לא, בלי תחרות עם אף אחד אחר. היא עדיין לא קלה, אבל היא בהחלט שווה את זה. והדבר הכי חשוב שאני מוצא היום זה לחיות כמו ילד. מה שהישויות או המדריכים קוראים הילד הפנימי. מה זה לחיות כמו ילד? קודם כל זה לקום בבוקר, לא יודע. לא יודע מה יקרה היום, לא יודע מה אני ארגיש, לחכות להפתעות, לחכות לבלתי ידוע, להיות תמים, להיות נאיבי, להאמין באהבה, להאמין שהכל אפשרי, להיות סקרן, לא להפסיק לחפש, לאהוב את הרגע, לאהוב את מה שאתה עושה. גם אם זה הכי משעמם בעולם, גם אם זה הכי מונוטוני שבעולם, פשוט לאהוב את מה שאתה עושה. אתה עושה כלים, תעשה את זה בלב שלם. אתה רוחץ את הבית, תאהב שאתה רוחץ את הבית. אתה לובש חולצה, תתענג על על המגע של הבד. אתה הולך לישון, אתה שם את השמיכה. תודה בורא עולם שאני יכול לישון. יש אנשים שלא יכולים לישון. תודה על השלווה שאני יכול לישון. קמים הבוקר, להתרגש. לא כי צריך לקרות משהו מיוחד. לא צריך לקרות כלום. זה פשוט מרגש לקום בבוקר. ולא אשתמש בכל מיני סיסמאות, תחי את הרגע וכו'. זה נכון, אבל איך עושים את זה? אז הדבר הראשון זה הכרת תודה. כשאדם מכיר תודה, וחותך את היום שלו על ידי זה שהוא אומר תודה על מה שיש, שום דבר כבר לא מובן מאליו. לא כולם עובדים במה שהם אוהבים. אני זכיתי לעבוד במה שאני אוהב, זכיתי להשפיע, זכיתי להתרגש כל יום. כבר 36 שנה באומניות לחימה ו-22 שנה בהילינג ותקשור, אני מתרגש כל פעם מחדש. אני אף פעם לא יודע מה מחכה לי כל שיעור. אני לא יודע מה אני אצור מחר. אני לא יודע מה אני אגלה על עצמי מחר. ואני מאוד אוהב את החזית שאני קורא לה החזית של הבלתי ידוע. רק שם אפשר לחיות בעיניי. אם תסתכלו על עץ, אתם תראו שרק בקצה של העץ, העלים הכי ירוקים, במקום שהם הכי פגיעים והכי עדינים, זה המקום שצומח. בעלים שכבר יודעים, שהם כבר זקנים, שהם כבר ותיקים, הם נושרים מהעץ, הם כומשים ומתים, סליחה, כבשים ומתים. ואני חושב אישית שאני חי צורת חיים נשגבת, של מישהו שמצליח באמת לקום בבוקר ולא לדעת מה הוא ירגיש היום. לא לדעת... מה אני אפגוש היום? מה צופן לי היום? וזה לא איזה היי גבוה, זה פשוט משהו נורא שקט, מאוד שמח. והייתי מאחל את זה לכולם. המפתח של זה, זה ילדותיות, זה נאיביות, זה תמימות. אני לא מתעסק עם פוליטיקה. אני שמעתי שיש בחירות רק בגלל שמישהו שאל אותי למי אני בוחר, ואני עדיין לא יודע, לא מתעסק עם הדברים האלה. אני לא חי בחוץ, אני לא רואה חדשות, אין לי טלוויזיה. יש לי טלוויזיית המכשיר, אבל אני רואה שם רק סדרות או סרטים שאני בוחר להוריד. אני לא רואה פרסומות רעילות. אני חי מתוך העולם שלי ומשתדל מתוך העולם שלי להשפיע לחיוב, כי אם אני אתן לכל הזוהמה הזאת להיכנס, אז התמימות תיארס. וכשאני בא לעולם בתור אבא, בתור מורה, בתור בן אדם, בתור יוצר, בתור אמן,
אני חייב לבוא למקום שהוא לא יודע, מקום נקי, כדי לאפשר לכל מה שיכול לקרות, לקרות. אז זהו, בכל שאר ימי ההולדת שהייתי עד עכשיו, שבועיים לפני ההולדת נכנס לדיכאון. משהו במשקל, בגיל, במחשבות על זה, מין סיכון וחשבון נפש. והיום על 50, בדיוק עוד 25 דקות ואני על 50. וזה אומר שאני אני ממש מתרגש, אני כבר מתרגש שבועיים, שמחה טובה, ואני יודע שאני מסתכל על זה במקום של ילד, בגלל שלא משנה מתי יגיע הסוף, אני יודע שאני חי כל יום כאילו זה הסוף. ולא במובן הקיצוני, אלא במובן המאוזן. זו הרגשה מדהימה לדעת שאתה תיצור כל יום יום חדש, שאתה לא תשכפל שום יום פעמיים. ומה שנתן לי את זה זה האמון. האמון בשמיים חזר אליי. התחלתי לבקש עזרה, הנחיה, שקט, שלווה. ואגב, אם אני כבר מדבר על מתנות, אז המתנה הכי גדולה שהייתי יכול לאחל למישהו זה שלוות נפש ובריאות. אלה שתי המתנות הכי טובות שיש. ומתוך המקום הזה באמת הכל אפשרי. הכל אפשרי. אז זהו. אני מאחל לכולנו יצירתיות בלתי נדלית ופוריות שבאה מהנשמה, הגשמה עצמית שבאה מתוך הקשבה לקול הפנימי שלנו. והייתי שמח להמשיך לעבוד עד היום האחרון של חיי. אני לא רוצה לצאת לפנסיה, אני לא רוצה להפסיק לעבוד, אני לא רוצה להפסיק להשפיע. אני רוצה להיות מועיל, אני רוצה להיות יוצר, אני רוצה להיות עסוק, אני אוהב אנשים, אני רוצה אנשים בקרבתי, אני רוצה את האינטראקציה הזאת עד היום האחרון. ו... that's it. לילה טוב.